היום הזה חזרתם אלינו, אנחנו עם מאבק השוטרים. ביום ראשון ייפגשו ראש הממשלה, המפכ"ל ושר האוצר בניסיון לנסות להגיע לאיזושהי פשרה בנושא השוואת שכרם של השוטרים ואנשי השב"ס לשכרם של משרתי הקבע בצה"ל. אנחנו משוחחים בעניין הזה עם אביגיל שררה, עם מנכ"לית ארגון נשות השוטרים. שלום לך. שלום וברכה. אביגיל, אז יש החלטת ממשלה ישנה מאוד שמשווה בעצם בין תנאי השוטרים לתנאים של אנשי הקבע, אלא שמאז, מה קורה מדי שנה? מדי שנה אנחנו צריכים בעצם לגשת לבית המשפט ולתבוע את מה שמגיע לנו בזכות החלטת הממשלה הזו ובזכות כל הפעילות שלנו. וזה למה? מה? כי משרד האוצר בעצם דוחה בכל שנה מחדש את יישום ההשוואה הזו, את יישום התנאים. נכון, אנחנו נאלצים להגיע לבית הדין לעבודה. בית הדין קובע בהחלטה חד משמעית שמגיע לשוטרים, סוערים וגמלאים את התוספת הזאת, והאוצר מבקש להתעלם, ולא רק זאת, הוא עוד ברוב חוצפתו מגיש ערעור על החלטת בית הדין לעבודה. כשבפעם הזאת אנחנו מדברים על תוספת שנקראת אי-ביטחון תעסוקתי, אתם כאמור פונים לבית הדין לעבודה, שקובע שיש כאן חוסר תום לב של האוצר, והמדינה מחויבת לשלם לשוטרים כ-4 מיליארד שקלים רטרואקטיבית, ולמרות כל זה אתם לא רואים שקל. נכון, אנחנו לא רואים שקל, ויש החלטת ממשלה שהמדינה מחויבת, השוטרים והסוערים והגמלאים בזמנם שהיו שוטרים עשו המון רבות למען מדינת ישראל, ומדינת ישראל תורקת את הדלת בפניהם. כן. שזה מאוד חמור מבחינתנו, ולמה אנחנו צריכים לגשת לבית הדין ולהתחנן על זכותנו. המדינה היא זו שצריכה להגן עלינו, אין לשוטרים ועד עובדים, הם לא יכולים להתאגד, הם לא יכולים לשבות, ולא לעשות שום פעולת מחאה כזו ואחרת. והמדינה היא זו שאמורה לדאוג להם, והיא זו שמפקירה אותם, ולא נותנת להם את מה שמגיע להם, על פי החלטת ממשלה שהיא קבעה אותה. שזה נראה לי חמור מאוד. כן, ואנחנו רואים שלמשפחות השוטרים נמאס, ראינו השבוע כמה הפגנות, אנחנו נראה הפגנות מה? גם בראשית השבוע הבא. נכון, שוטרים אסור להם להפגין, כמו שאמרתי, גמלאים ומשפחות השוטרים יפגינו בשבילם, ויעשו את כל העבודה, ולמה אנחנו צריכים להגיע למקום כזה? במקום שנשות השוטרים ישמרו בבית על הילדים, כי השוטרים בשטח לא יכולים, נאלצות לצאת מהבית בכדי להפגין. זה חמור מאוד שמדינת ישראל גורמת לשוטרים וסוערים וגמלאים להיות בתחושה כזאת, שהדם שלנו הוא הפקר. יש השוואה לצהל, אבל כן, אנחנו, כן. אנחנו לא מספיק עושים. וזה לא נכון. הרבה שוטרים נהרגים, והרבה שוטרים נותנים את החיים שלהם למדינת ישראל. בכל מקום שאתה תהיה, אתה תראה שוטר, אם זה בכותל, אם זה בכביש. בכל מקום אנחנו מגנים על עם ישראל, על אזרחי מדינת ישראל, והמדינה מפקירה אותנו. כן, ממש אני... כך. כן, הנה, הקול הזעקה נשמע. אני מודה לך מאוד, אביגיל. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם.